של עזרה של קופיין, בן אדם אחרון בהגנה, לוקח את המתגלגל. פוסר לשלוש, בפנים. 12-5 של האוול. עוד שלשה, הפעם של פוסטר. מסבר את האוזן בצ'מפיונס ליג, חולון מקום ראשון באחוזי קליעה משלוש. הריכוז של נהריה עולה לה בכדור נוסף. פוסטר יצא להניש, זה בדיוק מה שהוא עושה. תגיד, זה מבוא ל-60 בחצי. עומד שם המקניל, עומד שם המקניל חופשי בצד, אז נותנים את הכדור דווקא לשחקן שנשמר. אין עבירות לתת נזכיר, הכדור אצל פוסטר. לוקח את השלשה, כשלוקחים שלשה בהפועל חופרים אחד. פוסטר לשלוש. קולע את זה מרקוס פוסטר. להיות יותר קרובים לקלעים, זה מאסט ברגעים שכאלה. קטן של 20% ל-3 כל שבוע עונה, היום משפר את זה הרבה יותר, אבל אם נהריה לא תשמור גם על הקלעים של חולו. נפסיקה לשחק, איבדה יתרון גדול במשחק הזה וזה צריך להדיג. כאן זה הולך להם, 15 מ-24 ל-3, 62%.